גם כשהוא לבד. אז הוא שב אתם מים ברחמנות. ברחמנות, כך בחרתי לקרוא להרצאה שלנו הערב. אז בואו נצא לדרך. יהודה אזרחי כותב את הדברים הבאים. איך מכירים ירושלמי ותיק? כשהוא ניגש לברז, לא כלאחר יד, אלא בכוונת לב, פותח את הברז ומתבונן בפליאה. והנה מעשה ניסים, מים זורמים. וכשהוא מבקש לרחוץ פניו, הוא מלכלכם תחילה, וסוגר את הברז כדי לא לבזבז את הנוזל היקר. רק אז הוא מסתבן, ופותח שוב בזהירות, זרם דקיק שמספיק להדיח במדויק את הסבון בתולו. חסכנות למופת, חבל על כל טיפה. לא יודעת מי מכם ירושלמי, אני מניחה שרבים מכם ירושלמים, אבל אני מכירה את זה ככה אצל עצמי, כמי שנולדה בירושלים וחוזרת כל הזמן לירושלים, התכונה הזאת היא ממש ממש ב-DNA, דבר שהתל אביבים פשוט פשוט לא, לא מבינים. אז זה מאפיין את ירושלים ולא סתם, כי נושא המים בירושלים הוא נושא מאוד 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 עתיק, עיר שכמעט חסרה לגמרי מקורות מים טבעיים, מעט מאוד מקורות מים טבעיים, בעיה מאוד קשה של הספקת מים, והסיפור הזה של לחסוך כל טיפה ולהיות בכלל במודעות לעניין של המים, מאוד מאוד מאפיין את, את הירושלמים, ולא רק עכשיו, אלא באמת במהלך כל הדורות. יש שיר יפהפה, שככה הופיע, כתב אותו דן אלמגור ב-1969, שנתיים, ממש שנתיים אחרי מלחמת ששת הימים, לערב נוסטלגיה שנקרא ירושלים שלי, שהוצג בתיאטרון החאן, דני גרנות שר את זה, והוא כמובן מתייחס למים במלחמת השחרור. אנחנו עוד נחזר בסוף ההרצאה שלנו, אבל בואו גם נקרא את המילים הנחמדות האלה, וגם נשמע כמה שורות מהשיר, אני מקווה שתשמעו טוב. היה לי קשה קשה לוותר, אז אני מקווה שתשמעו טוב. שימו לב למילים. הייתה לי כוס אחת, כוס אחת של מים, היה זה במצור, בעיר ירושלים, לגמתי מן הכוס, טיפה אחת או שתיים, רק ככה להרטיב קצת את השפתיים. הייתה לי כוס, הייתה לי כוס של מים, היה זה במצור, בירושלים, הייתה לי כוס, הייתה לי כוס של מים, היה זה במצור, בירושלים. עצרת את השיר, למרות שהוא מאוד מפתה, תמצאו אותו בקלות רבה ביוטיוב, אבל תראו את המילים, כן, מה עושים עם כוס אחת במצור בירושלים? מצחצחים את השיניים בשארית המים, מחפשים זוג מכנסיים, המים השחירו, אז במים האלה הם מחפשים זוג ארבעים, ואז שוטפים את הרצפה, ואז סוחטים את הסמרטוט, ומשקים את העציץ וכו' וכו'. זה נשמע ממש ממש פנטסטי ולא הגיוני, אבל מאוד יכול להיות שבציבור היקר שנמצא כאן, יש מי שזוכר את החוויה הזאת, איך משתמשים במים. אז באמת המצור בירושלים הוא ככה מהווה לנו איזשהו סימן דרך בסיפור של המים, אבל בעצם הסיפור הרבה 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 יותר ישן, הרבה יותר ישן. אז בואו נחזור במנהרת הזמן, 2,000 שנים אחורנית. 2,000 שנים אחורנית, ימי בית המקדש, כן, אנחנו רואים ככה את הדגם ממוזיאון ישראל, והנה הדגם בשלמותו. מה ששוב, הוותיקים יותר זוכרים את זה כדגם הולילנד, היום הוא במוזיאון ישראל, בחצר, דגם יפה מאוד, משודרג מאוד, מתעדכן מאוד, שהוא נושא בפני עצמו מאוד מאוד מעניין. אז באמת, בואו נחשוב רגע על העיר הענקית הזאת. איך מספקים למים? איך מספקים מים? ואני מדברת כרגע על ירושלים של סוף ימי בית ראשון. אתמול שמענו ככה מיעקב וביליק, באמת הרצאה מופלאה, למת המים
הראשונה, החשמונאית, אמת המים התחתונה, ואני עוד אזכיר אותה ככה בכלילות, לא בהרחבה של אתמול, רק בכלילות, לטובת מי שלא שמע, ולטובת מי שרוצה טיפה להיזכר ולראות את זה בהקשר הרחב יותר, אבל העיר מאוד מאוד גדולה, העיר הייתה למעשה, בסוף ימי בית שני, השתראה, תחשבו, על אזור עיר דוד, על כל אזור הר ציון, אפשר לראות כאן את האזור של עיר דוד, שהיה לה אופי מאוד מיוחד בימי בית שני, לא מה שאתם זוכרים מירושלים שבית ראשון, כל העלייה הזאת להר ציון, עכשיו תחברו את העיר העתיקה, תחצו את העיר העתיקה שלנו, ותגיעו עד העירייה. בעצם העיר שבין החומות הגדולה ביותר שהייתה אי פעם. ולדבר הזה, עם כל השכונות השונות, והעשירים, והעניים, והמקדש שצריך כל כך הרבה מים, איך מביאים מים? ומתי הבעיה החמורה ביותר? אז הנה, תנו רבנן, פעם אחת עלו כל ישראל לירושלים, ולא היה מים לשתות. הלך נקדימון בן גוריון, אגב, וממנו לקח בן גוריון את השם שלו, כן, דוד גרין, כל כך התרשם מהמנהיגות של נקדימון בן גוריון, שהוא אימץ לעצמו את השם שלו, בן גוריון, זה כדאי לדעת. אז הלך נקדימון בן גוריון אצל אדון אחד ואמר לו, על וני 12 עינות מים לעולה רגלים, ואני אתן לך 12. ואם איני נותן לך, הרי אני נותן לך 12 כיכר כסף וקבל לו זמן. כלומר, תלווה לי, מה זה עינות מים? זה כנראה בורות מים, מגרים מים, זה לא מעיינות כמובן. כיוון שהגיע הזמן ולא ירדו גשמים, שלח לו. אז מתי היה הסיפור הזה? על איזה חג אנחנו מדברים? ברור שמדובר על סוכות. לא יכול להיות חג אחר. כי פסח, גם אם לא היה המון גשם, הבורות אמורים להיות מלאים. שבועות עדיין כן. אבל אחרי כל הקיץ, תחשבו, כל היולי-אוגוסט, החם ולוהט, אין מים בירושלים. ואז הגיע הזמן ולא ירדו גשמים. שלח לו, סגר לי מים ומעות, נכנס לקדימון לבית המקדש, כשהוא עצב, ומתעטף עמד בתפילה, כן, מי אמר שהתפילה היא רק אחרי החורבן? התפללו יהודים, אמר לפניו, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך, שלא לכבודי עשיתי, ולא לכבוד בית אבא עשיתי, אלא לכבודך עשיתי, שיהיו מצויים מים ועולי רגלים, כן, הביטוי המאוד מאוד חזק, לא לכבודי, אלא לכבוד בית אבא, ביטוי שאנחנו משתמשים בו, מיד נתקשרו השמיים באבים, ונתמלו 12 עינות המים, או בורות המים. אז באמת, הסיפור הזה של המקדש, הוא סיפור מאוד מאוד רציני. אפשר להסתמך בעיר כזאת רק על בורות מים? תגידו, אתם רציניים? הרי ברור שזה לא מספיק. אז בואו נראה באמת מה עשו. אז אם אנחנו מדברים על הבורות, בכל זאת, אני לא יכולה שלא להתייחס לבור היפה הזה, מעניין אם אתם מזהים, זה שכונת בית דוד, שכונת הרב קוק, בית הרב קוק נמצא כאן, צלמתי כאן את בור המים, אין ספק שמה שרואים בעיניים, בשוטף בירושלים, בכל מקום שהם הולכים, בכל שכונה בעיר עתיקה ובעיר חדשה וכו', לא משנה, בעיר חדשה כוונה יותר לשכונות כמובן, אנחנו רואים את בורות המים, בורות המים. אז בורות המים חזרו אל בורות המים לשוק ולכיכר שופר קורא בהר הבית בעיר העתיקה ובמערות אשר בסלע אלפי שמשות זורחות לשוב נרד אל ים המלח בדרך מאין המים? האם רק מהבורות? רק מהבורות? בוודאי שלא, אנחנו יודעים, אנחנו כבר אחרי שבוע שלם בראשית ירושלים. אז בואו נעשה רגע סדר בצורה הכי פשוטה. אין ספק שהמקור המים הקלאסי של ירושלים הוא מעיין הגיחון. מעיין הגיחון, מעיין שנמצא למרגלות עיר דוד, העיר הקדומה, התיישבה לידו, כן, ההתיישבות הראשונה היא שם, אנחנו מכירים את עיר דוד, מעיין הגיחון, ומעיין הגיחון הוא ימשיך לשמש, הוא בהחלט, בהחלט ימשיך לשמש, לא יספיק, אבל ימשיך לשמש. בורות המים, כבר הזכרנו, בורות המים קולטים את מי הגשמים,
הם לא נכנסים, המים לא נכנסים דרך הפתח, דרך החוליה שאנחנו רואים אותה כרגע, אתם רואים שהיא סגורה בכלל במחסה, ותמיד הייתה סגורה במחסה, אלא עוד היום דרך מרזבים, כבר הרבה מאוד שנים, כבר בתקופה אוטומנית, המנדטורית, דרך מרזבים, מרזבים מהגגות, או דרך תעלות צדדיות שמכניסות את המים ככה סביב לחוליית הבור שסוגרת. נושא מאוד מעניין, בורות המים, אחד הדברים המאוד מאוד אופייניים לארץ ישראל, ובמיוחד לירושלים, כל חצר יש לבור מים לשימוש מקומי, בורות מים גדולים, גם מתחת להר הבית, כמובן, בורות מים, מאגרי מים עצומים. או איזה עוד מקור חשוב יש לנו בתוך העיר, אלה הבריכות החצובות. אני כבר אומרת לכם, אנחנו נתייחס לכמה בריכות כאלה מאוד מעניינות, וממש ממש לא מוכרות, בהרצאה שלנו היום. שם יהיה המיקוד. אז הבריכות החצובות, וכמובן, ככה בהמשך להרצאות אחרות, הובלת מים ממרחקים, כמובן, הובלת מים ממרחקים, ותכף נזכיר את הדברים ככה ממש ממש בקצרה, ונדגים את זה ככה על קצה המזלג. אז אלה בגדול האופציות בעת העתיקה, עד למעשה תקופות המנדט שהתחילו לשאוב את המים ולעלות את המים לירושלים. אבל כאן בונים או על מקור מים טבעי, או על גרביטציה, וכשהתוצאה היא איסוף המים, או הובלת מים, שוב, עם גרביטציה. אז אלה פחות או יותר הפטנטים. אז הנה, הגענו חזרה למעיין הגיחון, נקודת הנביאה, פשוט מוארת היטב, ואנחנו מכירים את נגבת השילוח, או יותר נכון נגבת חזקיהו. לא נתייחס לזה כרגע, אבל המים באמת מעיין פועם, מעיין חזק. בהתחלה האדם הלך אל המים, אחר כך האדם השתכלל והוביל את המים אליו. וזה מה שעשה חזקיהו, הוא הוביל את המים מנקודת הנביאה למקום יותר נוח, שיוכל לשרת חלקים שונים של העיר, וגם יהיה כמובן בין החומותיים במקום מוגן. וכאן יש לנו תוספת מאוד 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 חשובה. כשהולכים בנקבת השילוח, נקבת חזקיהו, מגיעים לבריכה שלא טרחתי אפילו להביא אותה עכשיו, כולם מכירים את הבריכה העתיקה, שיסודותיה צלבנים, אחר כך יסודות ביזנטים, אחר כך צלבנים, ושם יוצאים בנקבה. אבל חברים, זה לא הנקבה, זה לא המקום. זה הנקבה כן, אבל זה לא הבריכה. בריכת השילוח נמצאת למרגלות עיר דוד, ממש בקצה שלה, והנה אנחנו רואים שריד מהמדרגות שיורדו אל תוך הבריכה הגדולה. ואם אתם רוצים להיזכר, אז אתם בוודאי נזכרים בשחזור היפהפה בציור הקיר הזה, שנמצא וממחיש את בריכת השילוח של בית שני. זו בריכת השילוח של בית שני, שכאן היה באמת כל האירוע המאוד מאוד גדול שמתחבר לנו לסוכות, עם שמחת בית השואבה, הירידה לבריכה מאוד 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 גדולה, שמקבלת את מי מעיין הגיחון בגרביטציה. אפשר היה גם לטבול בה ולעלות דרכה ברחוב של עולי הרגל. ירדו מהמקדש בשמחת בית השואבה ושבו את המים ולא יותר חזרה למקדש, והיה מאוד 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 שמח שם. אז הנה יש לנו ככה את מקורות המים הטבעיים ושכלול שלהם עם רמיזה לבריכות, כשהבריכה הראשונה שאנחנו מזכירים זו הבריכה הזאת. אני רוצה לחזור אי שם לתקופה החשמונאית. תקופה חשמונאית, אנחנו חוזרים למדינה החשמונאית, חוזרים למעלה מ-2000 שנה אחורנית, תקופת המדינה, והדגם שבחרתי כאן להראות לכם, חדי העין ישימו לב שזה לא דגם של תקופה חשמונאית, זה ממש לא נכון, זה הדגם של ימי בית ראשון, שנמצא בעיר העתיקה, ככה במרכז של בית ראשון, מרכז רחל ינאית בית ראשון, אבל הגבולות של העיר היו דומים מאוד לתקופה החשמונאית, דומים מאוד.
ולכן בחרתי לצורך הדגמת הרעיון שאני רוצה להביא עכשיו את הדגם הזה. אז בואו נחשוב לרגע שאנחנו באמת בארץ החשמרים, ובגדול אלה תחומי העיר. ואם אנחנו רוצים לראות את זה בצורה מסודרת במפה, אפשר לראות כאן משמאל, אפשר לשים לב לעיר העתיקה של היום, עיר העתיקה של היום, אפשר לראות אותה בגוון הדק, הדין של בסרטוט, ואפשר לראות את העיר בתקופה חשמונאית, ממש ממש דומה לעיר של סוף ימי, בית ראשון של חזקיהו, ולכן אני מרשה לעצמי להשתמש גם במודל הזה. אז אפשר לראות שהחלק המזרחי זה באמת עיר דוד, היא כוללת את האזור של עיר דוד, וכוללת את אזור הר ציון, וכוללת את אזור הרובע היהודי פחות או יותר, והארמני, עד רחוב, בוא נאמר שהגבול הצפוני של העיר הזאת, מבחינת העיר, לא מבחינת הר הבית, הוא אזור רחוב דוד, רחוב השוק של היום, משער יפו, כשיורדים ברחוב דוד, זה הגבול הצפוני. כל השאר בכלל, בכלל, בכלל מחוץ לעיר. עכשיו, בתקופה החשמונאית, כבר העיר מספיק גדולה. היא מספיק גדולה. ואנחנו צריכים לספק למים. אז מה, רק את המים המקומיים? לא, מסתבר שכבר אז העבירו מים להר הבית, בעיקר להר הבית, בעיקר, בעיקר להר הבית, אספו מי נגר עילי. אבל לא רק על ידי איגום המים שיורדים על הר הבית, אלא באמצעות אמת מים, אמת מים. ותכף תגלו שאתם מכירים אותה, אמת המים החשמונאית. מאיפה אמת המים הזו מגיעה? אנחנו מיד נראה. שימו לב, זה אמה, מאיפה, אתם רואים מה ההתחלה שלה בדיוק? מה ההתחלה? אתם רואים איזה התחלה? אתם רואים איזה מעיין? לא. ואם תשימו לב, אנחנו אי שם מחוץ לשער שכם. ואנחנו לא מכירים שם איזה נביאה מיוחדת או משהו, ממש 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 לא, אלא האמה הזו אוספת מים, היא אוספת מים מי נגר עילי, פשוט מי גשמים, ובואו נראה אותה, הנה, הנה אנחנו רואים אותה כאן על הדגם עצמו, בסדר? רואים אותה על הדגם עצמו, וכדי להבין את זה, אולי עוד לפני שנבין רק נראה, ותראו שאתם מכירים אותה היטב, כשאנחנו עושים סיור, במנהרות הכותל, אנחנו בדרך כלל, בשלב מסוים, עוזבים את חומת הר הבית, ונכנסים לדבר הזה. כן, אתם מכירים את זה מצוין. נכנסים לדבר הזה, הולכים על איזשהו פרספקט הזה, מעיפים מבט למעלה, רואים את הקירוי, זו המנהרה החשמונאית. אנחנו עוד מעט נגיע לנקודה ששם המנהרה הזאת נגמרת, עם איזושהי הפתעה מעניינת. אז זה הסיפור, זה הסיפור. מי נגר עילי בנחל בית זיתה, שנאספים, נאגרים, ולמעשה, באופן טבעי, זורמים, מוטים לכיוון המה הזאת באופן טבעי, וזורמים ומתגברים את הבורות של הר הבית בתקופה החשמונאית. אבל העיר גדלה, העיר לא נשארה בממדים האלה. ומאוחר יותר מבינים שחייבים להביא עוד בתקופה חשמונאית, חייבים להביא עוד מים, עוד מים. לא מספיק המקורות שנמצאים בסביבה. מה עושים? את זה אתמול ראינו ושמענו, מחפשים מעיינות גדולים ושופעים שנמצאים במקום גבוה מהעיר, כשהרעיון הוא להביא אותם, להזרים את המים, לקחת את המים ולהזרים אותם. והנה בריכות שלמה, הנה הבריכה התחתונה, הזכרנו אתמול את אמת המים, הייתה מושכת לו מאיתם. הבריכה התחתונה מבין שלושת בריכות שלמה. אז באמת החשמונאים, הייתה מדינה מאוד רצינית, כן, 80 שנה, 80 שנה של מדינה מאוד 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 רצינית. רצינית, והם הראשונים שפותרים את אספקת המים, בעת אספקת המים, דרך הבאת מים ממרחקים. הם יתרו את עין איתם, נובע במרחק של בסך כל 10 קילומטרים מירושלים, אוגרים את המים, ומוצאים משם אמת מים שאורכה כפול מהמרחק האווירי.
כי אמת המים הזו צריכה להתפתל ולהשתמש בכוח הגרביטציה. בואו נעקוב, וזה היה הנושא של אתמול, רק נזכר, הנה המעיין שעד היום בברכה השלישית התחתונה, אפשר לראות את הנביאה של המים, הנה אפשר לראות קטע מאוד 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 יפה, שמגיע למנהרה של ארמון הנציב. האמה הזאת חוצה בדרך את ארמון הנציב, זה כבר ראינו את הרכס, באמצעות שישה פירים, מנהרה של כ-400 מטר, גם בתוך המנהרה יש את הגרביטציה, הירידה שלה הוא כפרומיל, באמת זה חישובים מאוד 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 מרשימים. למה היא נקראת האמה התחתונה? מכיוון שהיא תצטרך להגיע למקום היותר נמוך בירושלים, שזה הר הבית. עכשיו אנחנו יודעים שתהיה גם האמה העליונה, שתגיע למקום היותר גבוה, שהוא כמובן העיר העליונה. אז הנה אנחנו רואים את הפירים, דיברנו על זה אתמול בהרחבה, ככה יעקב שחפר שם, באמת הרחיב בצורה מאוד מאוד יפה, אני לא אכנס לזה, אני רק אראה אולי ככה מבט מתוך המנהרה למעלה, לכיוון אחד הפירים, אפשר לראות את האור, מה שנקרא, לא בקצה המנהרה, אלא בקצה הפיר, אפשר לראות שהפיר הזה הוא בעצם תחילתו בתוך בור מים, בור מים שהוא היה במרכזה של איזשהו חווה או חצר או בית חשמונאי, כך עוד אלמנט שמאוד מאוד מסייע לנו לתאריך את המערכת הזאת. והנה ההמשך שלה, יוצאים מתוך המנהרה הזאת, ממשיכים להתפתל, ליד משכנות שעננים אפשר לראות קטע מאוד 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 יפה, לא צריכים להיות מומחים גדולים כדי להבין שיש לנו כאן קטע יפה של המנהרה, רק כדאי לדעת שזה קטע מהמנהרה החשמונאית, מעמת המים, סליחה, לא מהמנהרה, אלא מעמת המים החשמונאית. עכשיו, האמה הזאת, כמו שיעקב אתמול דיבר, בכלל שימשה דורות רבים את ירושלים, השתמשו גם בתקופה הביזנטית, יכול להיות שבתקופה הביזנטית היא הובילה בכלל למקום קצת אחר, אולי לכנסיית הנה, אנחנו לא יודעים וזה לא כל כך חשוב, ותכף תראו עוד איזשהו שיפוץ קטן ומעניין שלה. אבל הנה יש לנו כאן עוד בריכה, והנה רואים את שלושתם במבט אווירי, כאן כבר אפשר לראות את הצמחייה העשירה שנמצאת, הנה אפשר לראות כאן, שוב, אני רק ממש מרפרפת את המערכת כולה, המערכת כולה, אני תמיד אומר שזה כמו בן אדם, אפשר לראות שהיא מתחילה בתעלה, בוא נאמר ככה, שלב המערכת אלה בריכות שלמה שאנחנו רואים, אל בריכות שלמה מגיעות שתי עמות, אחת עמת הארובה, כל כך ארוכה, 40 קילומטר של פיתולים, לא כל כך מתוחכמת, אבל מתפתלת מאוד. עמת הביארה מאוד מאוד קצרה, 4.7 קילומטר, אני זוכרת ככה, אני לא יודעת איך היום, אבל בזמנו הדרכתי בבית ספר שדה בכפר עציון, והנה הולכים את ה-4.7 קילומטר, עמה יפה, תכף נרחב את זה, תמונה 2, שמתחילה בביאר, שהיום זה נקודה אטרקטיבית, שמבקרים כאן בביאר, בריכות שלמה, מהבריכות יוצאות שתי עמות, העליונה המאוחרת קצת יותר והתחתונה, שהיא בעצם התחלה של המערכת כולה. עוד תמונה שקשה להתאפק לו להביא אותה, כן, אתם הרי ישראל, אנפיכם תיתנו, תראו את הארץ השוממה שהיא הייתה, כל מי שקורא את מרק טוויין, לא יכול שלא להתפעל מהתיאור שלו, אומר, סביב הכנרת אין עץ אחד, כלומר, השממה הזאת של הארץ, והיום כל הנוף אחר לגמרי, למרות שבשטח קשה קצת להגיע לשם, אבל מי שמגיע לשם רואה שזה ממש סיפור אחר לגמרי. אבל אתם יודעים שטיילו לבריכות האלה, אחד הגופים שטייל הרבה מאוד, ואני מאוד מאוד אוהבת להשתמש בתמונות שלהם, זה גימנסיה הרצליה. גימנסיה הרצליה, ממש ממש בתחילתה מוקמת יחד עם תל אביב,
והנה יש לנו טיול של גימנסיה הרצליה לברכות שלמה. אגב, יש תמונות מקסימות, הם טיילו בעבר הירדן, איפה הם לא טיילו? לאיפה הם לא הגיעו? פשוט אני אחוזת קנאה בדור הזה שלא התעצל, יצאו לשבוע, שבועיים, שלושה, טיולים, אוהלים, עניינים, ברגל, מדהים. אז הנה עוד, עוד תמונה ישנה חמלאה, ובואו נמשיך הלאה. הנה עמת הביאר, מי שעוד לרגע התבלבל, אם לזה אנחנו מתכוונים, כן כן, אין אל ביאר, למרגלות אפרת, הילדים עושים שם כיף, אתר יפהפה, אני עוד זוכרת שזכלנו שם בבוץ, קראנו לזה מעיין הבוץ, וכו'. עכשיו, אוקיי, אז הנה יש לנו את מעיין הביאר, עוד קטע שאני אישית מאוד מאוד אוהבת את הפינה הזאת של הביאר, איזשהו סיבוב יפהפה, כשמעליו יש שני עצים שממש משתלבים אחד בשני, תות ותאנה, וכאן ככה תמיד אני נזכרתי ב... אילן אילן במה ברכך, כן, שיהיה לך מעט מים וכו'. אז יופי. אז העמות האלה באמת, הם תפקדו הרבה מאוד שנים. ומצאתי כאן בעיתון החבצלת, עיתון החבצלת דוגמה מאוד מאוד מרשימה, שכן, דוף רומקין כותב ממש סוף המאה ה-19, ראש בית פקידות עירנו החדש, עסק אתה בתיקון גדל ונשגה ונחוץ מאוד לעירנו, לפקודתו מתקנים את התעלות, העמות העתיקות וצינוריהם, אשר דרכם הובו לפנים מים, העיר המעמיין לברכות אשר מעלה מבית לחם, ידיים רבות המלות בתיקון התעלות האלה וכו'. עכשיו, באמת השיפוצים של העמות האלה, הם לא הפסיקו, הם ממש לא הפסיקו. ראינו אתמול שיפוצים עם צינורות חרס, אבל ב-1902 כבר יש לנו צינורות ברזל. הבריכות, כולם מבינים שהבריכות האלה הם מאגר מים עצום. אגב, הם גם קלטו מים לא רק מהשתי עמות שהגיעו אליהם, הם קלטו מים כי הם נמצאים בתוך ערוץ ואדי, והם קלטו מעין הגרילי. כלומר, ותביאו בחשבון שזה גם באזור מאוד מאוד גשום, אזור בית לחם. אז באמת היה עוצר, והוא היה כל כך עוצר שהאוטומנים גם הקימו מעל הבריכה האמצעית את קלד אלבורק, מצודת הבריכות שנמצאת עדיין כמעט בשלמותה, ישבה שם מחלקת חיילים לשמור על הנקודה האסטרטגית הזאת, אבל זה לא כל כך הועיל, מכיוון שתמיד היה תמיד טרור חקלאי, זה לא אולי מושג חדש, אבל הרעיון הוא רעיון עתיק מאוד, מי לא ינסה לגנוב מים בצורה כזו או אחרת, וזה ממש ממש קל לגנוב מים וכו', אז הדבר הזה מאוד מאוד העסיק. אוקיי, אז זה גמרנו לפי שעה, כל נושא הבאת המים ממרחקים. אני רוצה להתייחס עכשיו לבריכות, והבריכות מאוד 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 מעניינות. מעניין מי מכם ראה את הבריכה הזו ומזהה אותה. כאשר נכנסים לשער יפו, יש משמאל לנו מלון פטרה, ואפשר קצת בתשלום וקצת לעשות עיניים לשומר שם, לעלות לראש, ממש למרפסת של המגדל, ולהציץ למטה. ואז אתם מגלים שאתם נמצאים למעשה מעל בריכה, מעל בריכה, ממש מציצים אל תוך בריכה מאוד גדולה. בכלל, ירושלים העתיקה, גם החדשה, אבל העתיקה יש לה קטע שאתם רואים שער הנעול, תנסו למצוא דרך להיכנס, תמיד תמיד יהיו הפתעות. ושימו לב איזה שטח גדול נמצא כאן, וזו למעשה בריכת המגדלים, או בריכת חזקיהו. עכשיו, למה המגדלים? כי אנחנו ממש בסמוך למגדל דוד. נורא נורא פשוט, והבריכה הזו היא מאגר מים שכל שנה אפשר למצוא, הנה אפשר לראות להשתקפות של הבתים, למצוא שהיא מקבלת מים. ואחת השאלות המעניינות זה מאיפה המים, ועל זה יש סיפורי אלף לילה ולילה, לאחרונה החבר'ה התעסקו בזה ונכנסו, יתרו את אחד הפתחים ונכנסו וחקרו ובדקו, וזה אפילו
ברמה של קצת סיכון והרפתקנות, אבל עשו עבודה מאוד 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 יפה. מאוד יכול להיות שהבריכה הזו, יכול להיות, אני לא חותמת לכם, אבל יכול להיות שהיא נזונה באיזשהו אופן ממי האמה העליונה. ויכול מאוד להיות שמהאמה העליונה, העליונה, זוכרים, היה לנו תחתונה החשמונאית, העליונה יותר מאוחרת, אולי ממאורדוסי. יכול להיות, מהמה העליונה, ייתכן שהיא הובילה בכלל מים לממילה, ומממילה לבריכה הזו היה איזושהי אמה מחברת. אני נזהרת בדברים, ואני אומרת, יכול להיות, יכול להיות, מכיוון שהדברים האלה נחקרים, ויש חבר'ה שעובדים על זה, ונחכה לשמוע את המסקנה. אז זו דוגמה מאוד מאוד יפה, שנייה, לבריכה שנמצאת, בירושלים עצמה, בעיר העתיקה, ראינו כבר את בריכת השילוח, ראינו את בריכת המגדלים, ובואו נעבור לבריכה אחרת לגמרי. וכדי להמחיש את הבריכה הזאת, אז אני חוזרת חזרה למוזיאון ישראל, לדגם בית שני, תכף נראה לכם את, נראה את ההקשר, אתם רואים איזשהם מבנים עם עמודים יפים מסביב, כן, סתווים מאוד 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 יפים. אנחנו נכנסים למקום שנקרא בריכת בית חסדה, או בריכות בית חסדה. בריכות בית חסדה, זה תהיה דוגמה, דוגמה אחת מתוך שתי דוגמות שניתן היום, לבריכות שמקבלות מי נגר אילי, אתם זוכרים את מי הנגר האילי המקומי של התעלה חשמונאית? אז הנה יש לנו זוג בריכות, עוד מעט תראה עוד אחת, זוג בריכות, בריכות בית חסדה, שקיבלו מי נגר אילי ברמה מקומית. כדי להסביר את זה, ותכף נראה את זה את התמונה בכללותה, הבאתי משמאל את מפת הארץ שכולנו מכירים, וקו מאוד מאוד יפה, אדום, כמו שאתם רואים את זה היטב, שעובר מצפון לדרום. אז אתם מבינים שזה לא שביל ישראל, שביל ישראל זה לא מסלולו, אבל זה קו פרשת המים. קו פרשת המים, בהגדרה הכי פשוטה, אם אנחנו מחברים את הנקודות הגבוהות ביותר בארץ שלנו, שבנויה מרצועות אורך, כן, יש לנו מישור החוף בגדול, הר בגדול, בקע בגדול, ועבר הירדן שזה שובר, מחברים את הנקודות הגבוהות ביותר על, על הציר המרכזי שלנו, הציר הערבי, ואנחנו מקבלים דבר שנראה קו פרשת המים, באופן תיאורטי, טיפת מים שורדת על קו פרשת המים, באופן תיאורטי, תתחלק לשניים, חצי ירד לכיוון הבקע, בקעת הירדן, ים המלח, כנרת וכו', וחצי לכיוון הים התיכון, כי זה המקום הגבוה ביותר, והטיפה צריכה להתחלק, מה לעשות? אז זה ככה באופן הכי הכי פשטני, תיאור של קו פרשת המים. אבל זה קו פרשת המים העילי, סליחה, לא העילי, אלא העילי, זה נכון, של גשם, יש גם קו פרשת המים תחתי, תת-קרקעי, לא נתייחס לזה כרגע, אבל הוא ארצי, הוא כרגע ברמה ארצית. בואו נראה מה קורה כאשר אנחנו מתקרבים לירושלים. אתם יכולים לראות כאן את ירושלים, את ירושלים, וגם אתם יכולים לשים לב שקו פרשת המים הזה מאוד מתפתל, הוא מאוד מתעתע, כי הוא כל הזמן תופס את הנקודות הגבוהות ביותר. אז היינו מצפים שאת ירושלים יחתוך במרכז, אבל ממש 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 לא. אז הנה קו פרשת המים בירושלים, הוא הקו, אתם יכולים לראות את הקו הזה שאני הולכת אליו, עם הקבקובים העבים, עושה כאן טיול, אתם יכולים ויורד לכיוון תחנת הרכבת, ומשאיר את העיר העתיקה בכלל מחוץ לסיפור, כן? אגב, על הקו הזה גם הייתה הדרך המרכזית, דרך האבות, כי תמיד היה נוח ללכת במקום גבוה. אז בואו נראה מה קורה בעיר העתיקה, או יותר נכון, בואו נראה מה קורה ממזרח לקו פרשת המים הארצי. מזרח לקו פרשת המים הארצי, כל הנחלים, ערוצים, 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 יורדים בסופו של דבר, מתנקזים לנחלים יותר גדולים, יותר גדולים, יותר גדולים, יזרמו באזור הזה לכדרון, ומהכדרון ים המלח, יפה, ולכיוון מערב, יש לנו את נחל סורק וכולי, נעזוב אותו כרגע. אז אנחנו נתמקד כרגע באזור המזרחי. רואים המון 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 ערוצים.
והנה, באזור העיר העתיקה, אנחנו רואים את הגיא. הגיא, כן, רחוב הגיא, רחוב הגיא של העיר העתיקה, הוא למעשה ערוץ נחל. ערוץ נחל שבסופו של דבר יגיע לקדרון, יחד עם גיא בן הינום, שיצטרף אליו יותר מוכן, ויזרמו באופן תיאורטי, בימים של גשם וכו', לים המלח. אבל יש כאן עוד הרבה מאוד ערוצים שלא מסומנים במפה, רק הם כולם לכיוון הזה של הקדרון. אחד הערוצים האלה, שלא מסומן כאן, שנקרא נחל בית זיתה, מגיע בדיוק לנקודה הזו, הנקודה הכחולה הזו. וזה הנקודה של בריכות בית חסדה. כלומר, למעשה, בריכות בית חסדה קלטו את מי הנגר העילי של הנחל בית זיתה, שבדרכו לקדרון נאלץ להשאיר את מימיו, נשמע לא כך טוב, אבל זה למעשה מה שהיה, בבריכה, תפסו את המים, פשוט, פשוט, סחרים, עניינים, תפסו את המים. אז אחרי שהבנו גיאולוגיה כל כך יפה, אז הנה, בואו נראה את בריכות בית חסדה, בואו נראה, ראינו את המקום, תכף נראה את זה ברחב, אבל מעניין שיש מי שסובר שבריכות בית חסדה שנמצאות ממש ממש מצפון, תכף נראה את זה על המפה, מצפון להר הבית, הם ייתכן שזה מה שנקרא הבריכה העליונה. אני חוזרת עכשיו וקוראת לזה בשמו דגם בית ראשון, כנראה שכבר בימי בית ראשון גילו את הפטנט הזה, של לתפוס את נחל בית זיתה, את מי הנגר העילי שזורמים בנחל הזה לכיוון הכדרון, לתפוס את המים ולהכניס אותם למה שיקרה הבריכה העליונה. לא בטוח, אבל יש לנו כאן איזשהו רמז נחמד לדבר הזה. אז בואו נחזור לבריכה. הנה הבריכה שלנו, הנה הבריכה שלנו, במיקום שלה, על פי המפה של דגם בית שני, בסוף ימי הבית השני. בסוף ימי הבית השני, הנה המיקום. בסדר? היום, המיקום של הבריכה, בתוך העיר העתיקה, קחו את נקודה 4, 4 זה שער שכם, 4 זה שער שכם של היום, אז באמת אנחנו בתוך תחום העיר העתיקה, במקום שאפשר להיכנס למקום הזה, ותכף נראה את השרידים, על הויה דולורוזה נכנסים לשער האריות, ופונים שם באחת הפניות הקטנות, ומגיעים לבית חסדה. אז הנה בואו נראה את זה בהקשר של ימי הבית השני, הנה הר הבית שאנחנו כבר מכירים, הנה הבריכות, הנה יש לנו לדעתי סימון, אם אני זוכרת נכון, כן? הנה הן מסומנות לנו, ונמצאים, ממש נמצא מצפון לבית המקדש. עכשיו אני רוצה שתשימו לב לדבר מאוד מאוד חשוב. מצפון לבית המקדש, אתם רואים כאן איזשהו מבצר גדול. המבצר הגדול הזה היה מצודה שישבו בה חיילים רומים, אני עכשיו חוזרת לימי הורדוס, חיילים רומים, שמרה כביכול על בית המקדש, אבל היא בעצם, אתם רואים את המראה האימתני שלה, ממנה התחיל אחר כך הכיבוש בשנת 70, מאוד מאוד אימה על המקדש, בוא נאמר, כשהכל היה רגיל והורדוס תפקד וכו', בסדר, אבל לימים יותר מאוחר, זה היה כבר מקום לא כל כך נחמד. מה שבטוח, שמי שיש את המצודה הזאת, היו רומאים. זה אין ספק בכלל. היו חיילים רומאים, שהם אישו, הם היו הממונים על הדבר הזה. עוד הערה שאני רוצה לתת, לפני שאנחנו נתפור כאן משהו מכל הכיוונים, ירושלים הולכת ומתפתחת, וכל הזמן יוצאת מהחומות. אם בתקופה החשמונאית ירושלים הייתה כמו שראינו מקודם, כמו בסוף ימי בית ראשון, והגיעה למעשה בצפון שלה עד רק עד רחוב דוד פחות או יותר של היום, אפשר לראות גם במפה הזאת את הקצה שלה
מכאן מראה, אני מקווה שאתם רואים עם החץ, אני מקווה שאתם רואים את זה. את הקצה שלה זה פחות או יותר רחוב דוד, הרי בתקופת הורדוס, הורדוס מרחיב את העיר, הוא מרחיב לחוים החומה השנייה, מרחיב את העיר פחות או יותר עד, עד קו שער שכם, בונה כמובן בית המקדש, המפואר וכו', משקם אותו, משפץ אותו, עושה משהו אחר לגמרי, בונה את האנטוניה, וזה פחות או יותר הגבול של העיר. מאוחר יותר, אנשים יצאו מהחומות, ויבנו את שכונת בית זיתה, ולקראת המרד יקיפו את כל הדבר הזה עד אזור העירייה של היום, בחומה נוספת שתיקרא החומה השלישית. אז אני חוזרת לבריכות האלה, וקופצת כמה שנים אחורנית ברשותכם, רק תנסו להחזיק ראש, אני מקווה שתסתדרו. היינו בימי הורדוס, וראינו בריכות שכנראה שימשו בימי הורדוס, ואנחנו נחזור תכף לימי הורדוס. לימים האלה, בוא נאמר, ככה, המאה הראשונה לפני הספירה, או התחלה קצת אחרי הספירה, קצת אחרי הורדוס זה גם עדיין בסדר. אני רצה רגע בזמן, ומגיעה לחורבן הבית, חורבן הבית בשנת 70, העיר חרבה לחלוטין, וב-135 יקימו את אליה קפיטולינה, יקימו את אליה קפיטולינה, ויקימו את העיר כעיר אלילית, עיר פגנית, מי שיקים אותה זה אדריאנוס וכו'. עכשיו, כאשר יש בריכות עתיקות, או פוטנציאל, או יש כבר עמות וסחרים, וגם אם הבריכה נרסת פה ושם, אנשים לא ירסו את זה, זה דבר מאוד מאוד חשוב מים, כלומר, גם אם העיר תעבור הרבה מאוד תהפוכות, השליטים החדשים ימצאו את הדרך לנצל את המערכות הקודמות שפעלו עד לפני 60-70 שנה, ופעלו בסדר גמור, ינצלו את זה שוב. והם באמת, אנחנו יודעים שבימי אליה קפיטולינה, עיר האלילית, בנו במקום מרחצאות מרפא, ומי שהיה האל, הפטרון של המרחצאות, כאן אנחנו יודעים, זה הבחור הנחמד הזה, שקוראים לו אסקלפיוס. אסקלפיוס הוא למעשה אל הרפואה. אם תסתכלו היטב בדמות שלו, אתם יכולים לראות את הראש של הנחש. ובאמת הנחש, הפך, בגלל שהסמל שלו היה נחש, הנחש הוא באמת סמל הרפואה, ואנחנו מכירים את זה היטב, זה המקור, המקור הוא מאל, מאל הרפואה. עכשיו, איך טיפלו בבריכות האלה? ואני כרגע בתקופה הרומית המאוחרת, ואני מיד חוזרת לימי הורדוס, טיפלו באמצעות אמבציות וטבילות, הקימו ממש מקדשים קטנים לאל הזה, ליד מעיינות במקורות מים. המנהג היה לבוא, ללון במקדש שלידו, לא המקדש היהודי, כן, בכל מקום שהוא, ובבוקר לטבול, קמים ונרפאים. אפילו מצאו כאן, מהתקופה של אליה קפיטולינה, איברים, איברי גוף מפוסלים מחומר בסמלים של נחש, מימי אליה קפיטולינה. נמצא במקום, יש כאן הרבה מאוד חפירות, ויש מוסדות ריפוי בעולם עד היום שנקראים בית חסדה, בית חסדה או בית הסדה, כלומר המקום הזה נתן, היה מאוד מאוד חשוב לימים, הם היו פגנים, אבל היה מאוד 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 חשוב, היה ממש אף טיפוס למוסדות ריפוי בשם הזה. אז עד כאן היינו באליה קפיטולינה, אבל כנראה שהם שימרו מסורת עתיקה יותר. אנחנו מדברים על עולם פגני, עולם אלילי, ומאוד יכול להיות שהידע הזה שיש לנו מאליה קפיטולינה, הוא למעשה ידע שאפשר לחבר אותו עם ימי הבית. ועכשיו, הנה, חלק מהמערכת הזו, ואני לא אכנס כרגע לארכיאולוגיה, ואני אפתח ברשותכם, מכיוון שלא תכעסו עליי, קטע מתוך הברית החדשה, שמספר על סיפור
שקרה כאן, וזה הסביר לנו את האופי של המקום הזה, ודברים מאוד מאוד מעניינים. צריך לזכור שישוע וכל החבר'ה שלו, הם היו יהודים, הם היו יהודים, והיו יהודים פרושים, וזה מקור מאוד מאוד מעניין ללמוד על הדבר הזה. אז אחרי כן היה חג ליהודים, רגע, למה זה עולה לי? רגע, סליחה, רגע, אוי. אחרי כן היה חג ליהודים, בקיצור, ישוע מגיע לבריכה שנקראת בית חסדה. שימו לב לשם הזה, וסביבה חמש אכסדראות בעלות עמודים. באכסדראות האלה שכבו הרבה חולים ועיוורים ופסחים ויבשי איברים, בציפייה לתנועת המים. שכן מלאך השם היה יורד לעתים מזומנות אל הבריכה, מניע את המים. שימו לב לאמונה. ומי שירד ראשון לתוכה לאחר תנועת המים, נרפא מכל מחלה שהייתה לו. היה שם איש אחד והוא בחוליו 38 שנים. בקיצור, כאן יש לנו סיפור על נס שעשה כמובן ישוע על פי הברית החדשה, ואמר לו קום ותיכנס למים, והוא נכנס למים משום מה, התהלך, ואותו יום היה יום השבת. עכשיו, יש כאן דבר מאוד מעניין. אמרו ראשי היהודים לאיש שנרפא. הוא היה יהודי, חברים, כנראה היו שם יהודים. שבת היום! אסור לך לשאת את משקבך. ישיב להם, זה שריפא אותי, הוא אמר לי, קח את משקבך והתלך, שאלו אותו מי האיש וכו' וכו' וכו'. עכשיו, למה הם כל כך כעסו? אתם זוכרים את המיקום? המיקום היה, שימו לב, מצפון להר הבית, וליד האנטוניה. מי הסתובב באזור הזה? מי שהסתובב באזור הזה, זה היה החיילים הרומים. זה האזור הטיול שלהם, זה היה מחוץ לתחום, זה עדיין מחוץ לתחום שבת היה, מסתובבים של חיילים רומים, המקום הוא פגני, ולכן חכמים מאוד מאוד כועסים. אז אני עוזבת את הקטע הזה, לא מתעמקת בו יותר, אבל מאוד מעניין לראות איך הדברים ככה נסגרים מכל מיני כיוונים, אפשר לבוא, להסתובב שם, זה אתר ארכיאולוגי, פתוח לקהל, תמורת סכום קטן, אבל מאוד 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 מעניין, עם סיפורים מאוד מעניינים, ואתם בעצם מגלים בריכות קדומות מימי הבית השני, עם מסורת ריפוי פגנית שהייתה שם, וייתכן שבמקור זה היה אפילו בריכה יהודית ששימשה למעשה לעולי הרגל או לרחיצת הצון או הבריכה העליונה כבר מתקופת מלכי יהודה. בואו, אתם זוכרים את המנהרה החשמונאית? כאשר אנחנו הולכים במנהרה החשמונאית, גמרנו את לאורך הכותל המערבי והתפעלנו מהאבן הגדולה ביותר, ונכנסנו למנהרה החשמונאית, ובסוף, אופס, אנחנו מגיעים לבריכה קטנה. ומהבריכה הזאת, אתם זוכרים, יש עלייה שאפשר לצאת משם. זו בריכת אסטרטיון. מה הסיפור של הבריכה הזו? עוד סיפור מעניין מאוד, גם בריכה נוספת, אפתח לכם עוד שתי בריכות, זו השנייה, בריכה מאוד מעניינת, בקצה מנהרות הכותל, שהיא גדולה פי שלוש ממה שאנחנו רואים בעיניים. כלומר, ההמשך שלה מתחבא אחרי הקיר. והבריכה הזאת נקראה סטרטיון. מה זה סטרטיון? סטרטיון, ציפור, קטנה, או האפרוני, תכן שזה גם האפרוני, או אפרוח קטן ביוונית, ברכה הכי קטנה, שמה שאנחנו רואים זה רק שליש מהגודל שלה, כלומר היא לא כל כך קטנה. אז מה הסיפור של הברכה הזו? אז ברכה אחת, אנחנו כבר ראינו את בית חסדה, והנה הברכה הנוספת, הבריכה השנייה, גם מצפון, מצפון לבית המקדש. עכשיו, שימו לב שהבריכה הזו ממש, ממש, ממש צמודה לאנטוניה. זוכרים את האנטוניה, אותו מבצר שחולש על הר הבית. מה הסיפור שלו? אז הבריכה הזו, שימו לב, בואו נלך אולי לאט לאט, נלך לאט לאט, רגע, אני אראה לכם כאן משהו, אני חושבת שמזה אפשר להבין יותר טוב. תראו, אתם זוכרים את המנהרה החשמונאית? הנה,
היא מולה מכם. רגע, מה קורה פה? אמרנו שהיא מגיעה מצפון, אוגרת מי גשמים, כן, תופסים את המים, מי נגרילי, ומושכים אותם. אבל מה קורה כאן, בתווך? קורה דבר מאוד מאוד פשוט. כל זמן שאורדוס עוד לא שיקם את הר הבית, האמה הזו המשיכה לזרום, והכל היה בסדר, הגיע חורף, ירד גשם, המים הגיעו, הגיעו לבורות, ותגברו את הבורות. אבל כאשר אורדוס מקים את האנטוניה, הוא מקים אותה כמלצר מאוד רציני, ויוצר חפיר עמוק מצפון לה כדי להגן עליה, להגן על האנטוניה. חלק ממבצר זה ליצור חפיר. ואז הוא קטע למעשה את האמה החשמונאית. אבל מגיע חורף, מגיע גשם, הגשם לא יודע שהמים האלה, הוא נקבע לכאן, בפשטות, נקבע, הוא לא יודע שיש לו מחסום בדרך, הוא מגיע, ולמעשה המים נקבים בתוך החפיר הזה, פשוט נקבים. אז יש לנו בחורף מים בתוך החפיר. בסדר, עד כאן, בסדר, מכירים חפירים עם מים, סוף סוף יש בארץ חפיר רטוב, לפחות בגשם. עוברים שנים, עוברים שנים. אתם זוכרים את אלה קפיטולינה? אז אמרנו כבר, חרב הבית, 60 שנה הבית, את המקדש, ירושלים חרבה, רק הלגיון העשירי שם, מגיע אדריאנוס, מקימים את אלה קפיטולינה, על רקע זמרת בר כוכבה, כן? אז הנה, תראו מה יקרה בשנים האלה. אדריאנוס יבוא, ויתכנן את ירושלים מחדש, מחדש. הוא התחשב כמובן בהר הבית, בהר הבית קשה להתעסק, זה משהו מאוד מאוד גדול ומסיבי, אבל הוא התכנן עם קרדו, ואולי או שני קרדויים, וכו' וכו' וכו'. התכנן עיר מאוד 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 יפה, הנה אנחנו רואים, אנחנו מכירים את זה כבר, את שער שכם, כן, שער שכם הקדום, עם הכותרת, אלה קפיטולינה, וכו', יופי של עיר, נהדר, חוץ מזה שהיא לילית, ואין בה יהודים, אבל תכנן עיר ככה כמיטב המסורת הרומית. ואז כשהוא מגיע לתכנן את העיר בצפון להר הבית, הוא רוצה להקים פורום. אבל יש לו פורום אחד גדול. פורום זה בעצם כיכר מאוד מאוד גדולה, בדרך כלל מוקפת עמודים, שם העם מתקבץ וכו'. אבל מאחר ועיר, אנחנו יודעים, ירושלים, העיר העתיקה, אגב, העיר העתיקה של היום, היא עדיין שומרת על הקווים המרכזיים של, של אלה קפיטולינה, וזה מאוד מאוד מעניין. אז הוא רוצה להקים פורום, אז יש פורום אחד גדול, מאוד מאוד יפה, בעיר העליונה, כן, אנחנו יכולים, בוא נאמר, מרכז העיר העתיקה של היום, בסדר גמור, אבל בגלל שהיא מפוצלת, ובאמצע יש את הגיא, זוכרים את אותו גיא, ויש בעצם חלק מזרחי לעיר, גבעה מזרחית וגבעה מערבית גבוהה, אז הוא אומר, טוב, אני חייב להקים עוד פורום אחד, שיהיה עוד מרכז לשכונות שנמצאות בצד המזרחי, ובוודאי בשכונות הצפון מזרחיות, פורום יותר קטן, אבל הוא נתקל בבעיה, כי היה אנטוניה, אנטוניה כבר איננה, אבל המים ממשיכים לזרום, אנחנו יודעים שמים אליהם חוכמות, ממשיכים לזרום במעתיקה ונקבים באזור בריכת הסטרטיון. מה עושה אדריאנוס? מה הוא יעשה? מה זה הוא? זה לא הוא, זה המתכננים שלו. צריכים לפתור את הבעיה. עם מים מאוד קשה להילחם. כל מי שיודע שיש לו נזילה בבית, או משהו מגלה, משהו שקשור למים, מים זה דבר מאוד מאוד שקשה להילחם איתו. אז הוא חכם, או המנדסים שלו חכמים, הם אומרים, אבל נתחכמה, בואו נארגן את המים במקום אחד. ומה הם עושים? שימו לב, הם למעשה, הנה האזור של המקום הזה, אגב, זה חלק מקשת, אנחנו ברחוב ויה דה לרוזה, ממש סמוך לבית חסדה, ראינו כבר שהברכות האלה סמוכות, זה קשת רומית שנקראת אייקי הומו, מגזר החיות ציון, ולמעשה הסיפור שתכף נראה, מתחת למגזר, האתר הארכיאולוגי אפשר, גם מי שלא נכנס לכנסיות, בהחלט, בהחלט יכול להיכנס כאתר, שני האתרים האלה, אפשר להיכנס אליהם, בשקט גמור, זה אתרים ארכיאולוגיים מובהקים. זה אני אומרת במאמר מוסגר, למי
חושש אותי פניבן. אז מה עושה אדריאנוס? זה דבר מאוד חכם. הוא מקרה את כל המים האלה, בעצם זה החפיר שהוא מלא מים, מקרה אותם בשני כמרונות ארוכים, והנה אחד מהם, הנה אחד מהם, קיימים עד היום. זה כמרונות מלפני, כן, תחשבו, זה היה נגיד בסביב 135 לספירה, תעשו את החשבון בעצמכם, כמרונות שלמים ומושלמים, שקיימים עד היום מתחת למנזר האחיות ציון. באמת יוצאים מן הכלל, ומה שאנחנו רואים כרגע, אנחנו רואים רק חלק מזה. עכשיו, למה רואים חלק מזה? וזה קטע מאוד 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 משעשע. הנה, אחרי הקירוי דרך גם, הוא הניח ריצוף מאוד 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 מרשים, שימו לב לריצוף, אגב, לפי החריצים, אתם מבינים שעבור כאן סוסים, זה אחד הסימנים של סוסים, הסוסים לא יוצרים את זה, אלא עושים את זה מלכתחילה כדי שלא יחליקו, והנה, בעצם, חלק מהפורום, שלמעשה אדריאנוס שוטח מעל הכמרונות, כלומר, מתחת לפורום הגדול, מתחבים שני כמרונות, ושם נמצא מאגר מים מאוד מאוד חשוב, שהם גם ינצלו אותו. כמובן, ויש להם ניצול כפול, החלק העליון והחלק התחתון, ועובדה שעשו את זה כל כך טוב, שזה נשמר עד היום. אחד הסיפורים המצחיקים, אי אפשר בלי הומור קצת, זה צ'רלס וורן. צ'רלס וורן היה חוקר מאוד חשוב, מגיע בשנה שמאוד קל לזכור, 100 שנים לפני ששת הימים, 1867, הוא גילה את פירוורם, מי שככה זוכר, עושה, והוא מבין שיש כאן איזשהו אבת מים, קלט את אבת המים החשמונאית הזו, ורצה להבין לאיפה היא מגיעה ומה הקצה שלה. עכשיו, בתקופה הזו, התקופה האוטומנית, כל המערכת הזו מלאה ביוב, שיהיה ברור, הביוב מחלחל וזורם מכל העיר העלובה שהייתה כאן בתקופה האוטומנית, והבחור מחליט שהוא נכנס, אבל איך הבן לא נכנס? הכל ביוב, מים, מים טובים, ביוב, הכל ביחד גול נפש. אז הוא לוקח דלת ישנה, יוצר רפסודה מדלתות למעשה, עם איזשהו משות, מחזיק בפנר, פשוט יש ציור של הדבר הזה, ומנסה לשוט בתוך התעלה החשמונאית, שאנחנו הולכים בה במסגרת הטיול של מנהרות הכותל, ומצליח בניסי ניסים, אני לא מבינה איך הוא לא הורעל מהדבר הזה, מגיע אל מתחת למנזר אחיות ציון, ששם היו שני הכמרונות. עכשיו, הוא לא היה לבד, הוא היה עם עוד חבר, עוד איזה פרחח כמו, מגיעים לשם ומאוד מתלהבים ומדברים, והחיות ציון, אותן נזירות יושבות למעלה, שומעות קולות מתחת למזר. תחשבו מה הן חושבות, החיות המבועלות האלה, הנזירות המבועלות האלה, איזו היסטריה. בקיצור, בן אדם ברח, איכשהו הסתלק משם, היה שם היסטריה כללית, ואז מה שהם עשו, הם חסמו בקיר את ממש יצרו חיץ בתוך המערכת הזאת, ולכן היום שני שליש נמצא בשטח שלהם מתחתם, אפשר לראות את זה כשנכנסים, כמו שאמרתי, לאתר ארכיאולוגי מתחת למזר, ושליש אחד אנחנו רואים בטיול שלנו. אז גם סיפורים משעשיים, היה באמת בן אדם מיוחד. אז בואו ככה, בדרך לסוף, אנחנו חייבים לחזור כמובן למלחמת העצמאות. אז שימו לב, בריכת השילוח. רגע, מה בריכת השילוח? הרי היינו בבריכת השילוח, מה זה הדבר הזה? אז הדבר הזה, חברים, חולדה, ממש שלושה ימים לפני הסגר, עוד הדרכתי קבוצה כאן, לא ויתרתי ממש, יום שלישי לפני ראש השנה, היינו כאן, ואמרתי, חברים, אתם חייבים לראות את הדבר הזה. דרך בורמה כולם מכירים, או יודעים על זה לפחות, או מטיילים שם, אבל חברים, היה גם דרך בורמה למים, ו100,000 איש בירושלים צמאים, בורות המים לא מספיקים, הערבים מפוצצים גם את המשאבות, וגם פוגעים בצינור העלוב הזה, שהוביל ממעיינות ראש העין, הרי כבר הבריטים הניחו צינור
לירושלים. למעשה, רוב היישוב היהודי תלוי בעיקר בצינור המנדטורי שמגיע לירושלים. הערבים והבריטים לא, מכיוון שהם קיבלו, הערבים קיבלו את המים שלהם מוואדי קלט בכלל, היו שתי מערכות שונות, ונזקקו רק לאחוז יחסית קטן מהמים האלה, ולכן הם היו רגועים, יכלו להרשות לעצמם לפוצץ ליהודים את המערכות. הביאו בחשבון גם את הירדנים שנכנסים ללטרון, ומשתלטים שם על מקורות מים, ואז ההחלטה היא של בן גוריון, זו יוזמה של בן גוריון, להניח קו במהירות, חברים, תוך 4 שבועות, הם מניחים קו שיקרא קו השילוח, קו השילוח שלקח מים ממעיינות, בעיקר מזור נען, חולדה וכו'. הנה יש לנו כאן את אחת הבריכות שאספו את המים, ומכאן צינור מים שמונח במאמץ עצום על ידי 150 איש שעובדים בארבע קבוצות ועובדים באמת שעות רבות ומצליחים לעלות את המים בירושלים ולהציל את המים בצמה, את ירושלים מצמה. הניחו חלקים מחוסים, היו כאלה שניחו על עמודי בטון קטנים, קו באמת מאוד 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 מרגש שהציל את ירושלים. כלומר, לא רק בורות המים, חברים, אלא קו השילוח, ומספרים על הנס הגדול, ההתרגשות העצומה, שהבריכה ברוממה כבר הייתה ריקה, הייתה ריקה, ואז הגיעו המים. שוב, לא להגזים בכמויות, תכף נראה את הפרופורציות, אבל הם הצילו את ירושלים במאמץ אילאי. ואלתרמן, בטור השביעי, כתב, לא פעם נחלקו דעות, חכם ופתי, את ההיסטוריה מי עושה, למי יתרון? אחד מכריז, עושים אותה קבינטים, שני הפקידות, שלישי טוען ההון, אחד צריך הנשיא, אחד צריך סנאטור. נכון, אך ייתכן, כי עד לסוף דבר, יוברר עוד שאותה עשה האינסטלטור. אז כן, אם מדברים על ירושלים, ואני לא יכולה שלא להתייחס לפרויקט העצום של הקו החמישי. אפשר לראות כאן, בלי להיכנס להידרולוגיה ולכל תורת המים, הנה את קו השילוח, שימו לב, הקו החמישי. הקו החמישי, שתכף פרויקט שהוא מפעל תשתית לאומי, חברים, מפעל עצום, חלק ממפעל עצום, לא יודעת אם אתם יודעים מה אתם שותים, אבל אנחנו כולנו שותים היום מים מותפלים. היום מדינת ישראל מחוברת בפרויקט מאוד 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 גדול, למתקני התפלה, מערכות קווים שמשותפות לכל המדינה למעשה, וגם מגיעה לירושלים עם הפרויקט המדהים הזה של הקו החמישי, שחלקים ממנו כבר עובדים. וכן, אפשר לראות תחנות שאיבה, הכל בממדים עצומים, תיכנסו לאינטרנט, תמצאו דברים מופלאים, סרטוני תדמית נהדרים שממחישים את הדבר הגדול הזה. אנחנו פחות רואים את זה בעין, כי מאוד משתדלים למנוע פגיעה נופית, לעשות את זה כמה שפחות, וחלק מהעניין זה באמת מערכת של מנהרה עצומה, שבו רק נתרשם ממנה. ואם הזכרנו כל מיני אלים, אז כדאי לדעת שמי שיש לנו כאן, מאחר מי שחצב את המנהרה הזאת עם מכונה באמת מופלאה שנקראת TMB, אז מי שהיה, שאחראי על הדבר הזה, ליתר ביטחון, הם לא יודעים, הם הציבו בכניסה פסל של אלת המנהרות ליתר ביטחון, קוריוז מעניין. הנה עוד תמונה בתוך המנהרה, באמת פרויקט בלתי רגיל. תראו, אנחנו כבר בסוכות, אבל אנחנו עוד לפני תפילת הגשם, אנחנו עדיין ברגע שרוצים לבוא ולהגיד תודה רבה על השנה שהייתה. קודם כל להגיד בכלל תודה רבה, אין ספק שעם הכל ועם זה שכולנו בזומים, היו גם הרבה הרבה דברים טובים השנה.
אנחנו עוד לא, אין לנו פרופורציות ולהבין את חישוביו של הקדוש ברוך הוא, אבל אין ספק שהכל לטובה. אחד הדברים שאנחנו ראינו במו עינינו, זה את הגשם, שהגיע גם השנה וגם בשנה שעברה, בשפע שאנחנו לא היינו רגילים, אחרי שנות בצורת כל כך רבות. ובאמת, בבבלי בברכות, מופיעה תפילת הודיה. ורגע לפני שאנחנו מבקשים שוב מהקדוש ברוך הוא את הגשם, את המים, את החיים, מים זה תורה, מים זה חיים. אז אנחנו רוצים להודות לקדוש ברוך הוא, מודים אנחנו לך, השם אלוקנו ואלוקי אבותינו, על כל טיפה וטיפה שהורדת, הורדת לנו. אז להגיד תודה רבה, ונתפלל להרבה גשמים ולבריאות טובה. אז באמת תודה רבה לכם, חברים יקרים, שהייתם איתנו. הרבה בריאות לכם, חג שמח, תודה לראשית ירושלים שערכה אותי ככה באהבה ובשמחה. אני מאוד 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 אשמח לראות אתכם בעזרת השם בסיורים, עוד מעט לא להתייאש, הכל בסדר. אם מישהו ירצה לקבל ממני באופן אישי, אני מוכן להגיד, להיכנס לרשימת תפוצה אישית שלי לדברים שבמסגרות אחרות, אז זה מספר הטלפון שלי. תודה רבה רבה לכולם. וחג שמח לכולם. תודה רבה. אני עוברת שנייה על ה... כן, נכון, אפשר לראות מנגד על פצאל. נכון, נחש מלמיד נחרן, נכון, תודה רבה על נחש הנחושת. נכון, נכון, וואו, איזה יופי. משיבה היסטורית, טוב, לא הצלחתי להגיע. איך אפשר להקשיב? החבר'ה מראשית ירושלים מקליטים, יש הקלטות, אני מניחה שגלי תשלח לנו את הקישור. ליוטיוב של רשת ירושלים. תודה רבה חברים, כיף לי לקבל משובים, אני לא רואה את הפנים שלכם, בטח לא בטכנולוגיה הנוכחית. זהו, נעמתם לי מאוד, רגשתי אתכם דרך המסך, אתם יודעים, רגש זה דבר שעובר, אז תודה רבה וחג שמח.